היי, לירן שפיגלמן, סטודנט תואר שני במחלקה להיסטוריה. חושב ככה על האירועים שפוקדים אותנו, וניסיתי לחשוב איזה דמות קלאסית התחברת לי לאירועים האלה, ומשום מה עלתה לי הדמות של תמיסטוקלס, המדינאי האתונאי בזמן המלחמות נגד פרס, שהביא לאתונה את הניצחון הגדול, שהעלה אותה לגדולה והפך אותה לפוליס החשובה שאנחנו מכירים היום. לאו דווקא בגלל האיש עצמו, אולי כאיש פחות מתחבר לי לאירועים, אבל באמת בגלל התקופה שבה הוא חי, באירועים שהוא עבר. יוון נמצאת בתקופה מאוד קשה, פרס פולשת, כובשת כל מה שעומד בדרכה, הורסת או מכניעה את כל הפוליס היווניות אחת אחרי השנייה, והיא מגיעה גם לשערי אתונה. ותמיסטוקלס מסתכל לצרה הזאת בעיניים באופן מפוקח, מורה לאתונאים להרוס את החומה שלהם ולהשתמש בחומרי הגלם שלה כחומר לספינות. יוצא לים הפתוח, הפרסים מגיעים לאתונה, לעיר הנטושה, הורסים אותה, שורפים אותה עד היסוד, והאתונאים מתוך החורבן הגדול שלהם, מתוך באמת מצוקה הגדולה שהם נכנסו אליה, מצליחים לצאת למלחמה בים נגד הפרסים, להביא ניצחון גם לעצמם וגם לכל יוון, לגרש את הפרסים משם, ושוב, הופכים להיות אחת מהמדינות החשובות. עכשיו, להגיד שחמאס זה פרס ואנחנו יוון זה קצת לא מתאים בהשוואה, אבל כמו היוונים, גם אנחנו קיבלנו מכת פתיחה לצערנו מאוד מאוד קשה, מלאה באש, בחורבן ובאסון שנראה שאי אפשר להשתקם ממנו. אנחנו מחפשים את האדם, לא חייב להיות אדם, אבל את הדרך שבה נתאחד כולנו לקום נגד האויבים שמבקשים לחלות אותנו ולהביא לעצמנו ניצחון ותשועה גדולה, כדי שהדורות הבאים יוכלו לחיות טוב. אולי כמו שאתונה עמדה בקו החזית והגנה על כל יוון מפני החושך המשעבד של מלכות פרס, גם אנחנו אולי עומדים ככה בחזית של העולם, של העולם המערבי, של התרבות, שניצבת בפני מלחמה נגד ארגוני טרור ודברים שמבקשים לחלות אותה. נקווה רק לימים טובים, לימים של שקט והצלחה לכולנו.